זקן יורד לי עד ברכיים, שפם ארוך לי המתיים. הנה ברבי, יש יום ג'חנונים, פיתות עם חומוסים ושוקולדים ומתנות. מה זה הג'חנונים? מי עשה את זה? אלעד. באמת? הבאתי מלח לביצים. רמי, תביא את המלח. מה זה פה עם החומוס? לביצים. דני! רוצה חצי? את יודעת, יש פה אתה רוצה גן? יאללה, לכל הילדים! רגע, שבי ממי. יאללה, כל הילדים לשבת. הנה, כל הילדים לשבת, שב שם. מתנות, שב שם. משלוח מנות של ברבי. לבן. כולם יושבים יפה? טוב, רק יש לכם במה בבית? כולם יושבים יפה? כן. אתם מקבלים משלח מנות. זה אגב אתמול. וואו. אבל למה אתה ריקי. עם אוזני המן. אני לקחתי את זה היום בבוקר וכבר לא כואב לי עכשיו. לא עושה לי כלום. אם את לוקחת כמה כדורים אז את מתפקדת. לא, אני לוקחת אחד ליום. לא, אין סיבה, הוא גם פחד. אמרתי לו, הכל בסדר, אל תפחד. תיקח. הוא הולך לזוז, הוא אומר לי, לא יכולתי להתכופף לקחת את בן. נכון. שמתי אותם בבוקר כבר. הוא לא רוצה את הפחד. כל הרבים. למה? אני מתעוררת בבוקר, אני פותחת את זה, אלעד, בוא מהר, רגע, אני לא יכולה לקום פה שלחתי לך אותם. אני שומר הקופר היום? הוא רוצה פיתה, תתנו לו. איזה פיתה? עם שוקולד. חומוס או שוקולד? אני רוצה פיתה עם? נקנית. עם מה? היום אין נקנית. יש לך חומוס? לא, חומוס כמו בגן. הנה חומוס הוא דוחף כדי לשתות מים. שקלית הכי טובה, הכי טובה. מי רוצה לבנות בית גדול? תביא לי את היד ונתן. לא חם להם זה? כן, אתה יכול לשחרר אותו. רגע, אבל הוא לא עשה גרפסי. לא, נראה לי זה... כן. בבוקר פשוט היה קצת. אז מה יש לו מתחת? זה לא דק מדי? מה היה להם אתמול בגן במסיבה? גם לרון הוריד. אוי ואבוי. מה הלבישו להם? עם תחפושות עבות כאלה. הנה, גם רון יש לו, הוא מזיע כבר. מה זה רק? רון, תראה, יש פה מחשבונים, אתה רוצה? אתה יודע מה זה? הסטודנטים הגיעו בלי מחשבון. בקשו ממני מחשבון. לא, זה כן, יאללה, זה הפיתה הרביעית שלה? שם מבחר. 4, 5, 6, 7, איך נוסעת לרפורמה עמוד? רציתי, אבל לא ידעתי אם הילדים אוהבים. יש לו משהו בפה, איתן. רגע, יש לבן משהו בפה. אולי עוד ביצה, הוא לא בלע אותה. אולי עוד ביצה יש. הוא עוד לא, מה הוא לועס באמת? נראה לי הלבן של הביצה. בסדר, הוא כבר לא צץ. הנה הוא עושה, כאילו יש לו משהו. מים? יש לבן משהו בפה. בוא נוריד נעליים. זה חם. בן! מה יש לך בפה? זה של הביצה. רון,
אבא, תצחיק את בן, אתה צריך להצחיק אותו. יופ, תיזהר עליה. תצחיק אותו, נו. תצחיק אותו. קיקי. דניאלה, רגע, תרגישי. ו... בואי. תראה מה אני עושה. רגע. כוחו! כוחו! היינו צריכים להביא כדור. שחק פה כדורסל. יש כדור. זה איזה כדור? היא תהיה אותה. ראית את... דניאלה, תערי. היי, לא להרביץ. לא. תכף אתה תעלה. וואו, אתה לא מפחד? תביא לארון את הבקבוק שלו לידו, שישתה גם. תביא לו את הבקבוק, מאמי. אלעד. תביא לו את הבקבוק לידו. תסתכלו על סבתא רגע.